ים המלח, אנחנו רואים אותו בתור אוצר חשוב ביותר, שאוגר בתוכו אינפורמציה שמספרת לנו על מה היה האקלים כאן בעבר. הלימוד של האקלים של העבר הוא קריטי, מכיוון שאנשים שעכשיו מתעסקים בנושאים של המודלים השונים של ההתחממות הגלובלית והשינוי האקלימי, הם חייבים על המודלים שלהם לדעת מה היו השינויים הטבעיים. ים המלח הוא מקום בלתי רגיל על מנת ללמוד את השינויים הטבעיים, כיוון שים המלח הוא מין מאגר שקולט בתוכו אינפורמציה לא רק מה שקורה בסביבה הקרובה שלו, אלא מה שקורה בכל מה שאנחנו קוראים אגן הניקוז שלו, שהוא אגן ניקוז גדול מאוד. היום זה יום ההתארגנות הראשון שלנו עם ציוד שהגיע עבור הקידוח העמוק. הכל כבד, הכל גדול, הכל מסובך, ים המלח. צוות הקידוח הוא צוות שמתמחה בקידוחים מדעיים, חברת דוסק האמריקאית. בשלב מאוחר יותר, כאשר הדוברה תמוקם ותהיה מוכנה לפעולה, יגיע הצוות המדעי. מה שאנחנו מתכוונים לעשות, אנחנו מוצאים גלעין משרוול כזה ארוך של סדימנטים, בעומק מים של 300 מטרים. הגלעין הזה הוא, מתוקף החומרים שנמצאים בתוכו, יחסי תקופות שהן היו יותר רטובות ותקופות שהיו יותר רבשות. We're just finishing the last final preparations and then we are hoping to head out to sea later this afternoon and get set up over the first side and begin drilling operations. אנחנו 8.5 קילומטר מעין גדי. זה שעה נסיעה הלוך, שעה נסיעה חזור. זה המקום שבו יש לנו שכבות כאלה ישרות ולא מופרעות. ומכיוון שהמשקעים בים המלח הם ממש משקעים עונתיים, כמו טבעות של עצים, אנחנו עם חורף קיץ, חורף קיץ, חורף קיץ, אז אנחנו יכולים לתארך דברים. הפרויקט הנוכחי הוא נועד למעשה לתת לנו את השינויים האקלימיים ואת הרקורד של רעידות האדמה עד 500,000 שנה. First and foremost is going to be your hard hat, safety glasses. I'll grab some safety glasses if we need some in there. Safe spaces for you guys to be. All times going to be on this side of the line. All right, team. The core might be, say, a meter long, and we have, say, a quarter of a meter of salt, then a quarter of a meter of mud. The salt always means that the Dead Sea was drying and shrinking and precipitating salt, and mud usually means either a stable or a increasing lake level. הקידוח בא מים המלח, הוא בא בצורה כזאת עם סימון שאנחנו מסמנים בשטח. בנוסף לקידוחים הארוכים יש גם חלקים קטנים, זה נקרא core catcher. הוא למעשה היחיד שאנחנו יכולים לנגוע בו ולהסתכל עליו. כל השאר נמצא מאוחסן בפלסטיק עד שאתה מגיע לגרמניה, ולא פותחים אותם. מביאים את הקידוח מהשטח, שמים אותו במכשיר כמו שאתם רואים. במקרה הזה אנחנו מודדים מדידה מאוד ראשונית של כל סנטימטר. כל מה שקשור למחקר נאסף בתוכנה הזאת כאן. התוכנה הזאת נמצאת כל הזמן מקושרת בגרמניה. ברגע שכל הקידוח מסתיים, כל הקידוחים והקור קאצ'רס וכל המידע נכנס לתוך עמדת קירור בחוץ, ועמדת קירור כולה נסגרת, נאטמת ונשלחת לאוניברסיטת ברמן בגרמניה. פרויקט מאוד מאוד גדול, מעורבות בו 6 ארצות, ישראל מובילה כמובן, זה ייתן עבודה של שנים, שנים, שנים של מה שקורה. יש השלכה כללית
לגבי ההבנה של שינוי האקלים בעולם, בעבר, בהווה ובעתיד, מכיוון שהאינפורמציה שאנחנו מקבלים מכאן, אנחנו נעשה את השילוב עם אינפורמציה שמגיעה ממקומות אחרים, וככה המדענים לאט לאט בונים תמונה כללית לגבי העולם. ביחד